סימן שינון זין סעיף ב'. הסעיף שלנו עוסק בביב, בחריץ, חפירה בתוך האדמה, שאותה חפירה עשויה לקלוט לתוכה מי שופכים. מדובר כאן באופן כזה שהקצה של אותו ביב, הקצה של אותו חריץ באדמה בתוך החצר, וההמשך של החפירה יוצאת לרשות הרבים. השאלה היא, באיזה אופן מותר לשפוך לתוך הקצה של החפירה שנמצאת בחצר מי שופכין, כאשר מי השופכין ימשיכו וישפכו לתוך הביב, לתוך המשך החפירה שנמשך אל רשות הרבים. כמו שנלמד בעזרת השם, בכדי שיהיה מותר לשפוך מי שופכין אל אותה חפירה, אל אותה ביב, צריך שיתקיימו שם שני תנאים. התנאי הראשון, שארבע אמות הסמוכות לחצר, ארבע אמות של אביב, של החפירה הסמוכות לחצר, יהיו מכוסות. התנאי השני, שאותם ארבע אמות ראויות לבלוע לתוכם את מי השופכים. כאשר הארבע אמות הסמוכות לחצר מכוסות בנסרים, מכוסות בכיסוי כלשהו, אז אותם ארבע אמות נבדלים מרשות הרבים, והם קובעים מקום לעצמם, שהם נחשבים למוקו עם פטור. ואז כאשר הוא שופך את המים לתוך קצה הביב שנמצא בתוך החצר, המים יכולים להיספג בארבע אמות הראשונות הסמוכות לחצר, אין שום הכרח שהם ימשיכו הלאה לכיוון רשות הרבים. אז נמצא אם כן, שכאשר הארבע אמות הסמוכות לחצר הן מכוסות, ובנוסף לכך אותם ארבע אמות יש בהם קרקע שראויה לבלוע, לא קרקע שמכוסה בעצים וכיוצא בו זה שהיא לא יכולה לבלוע את מי השופכים, עם אותם ארבע אמות מכוסות וגם ראויות לבלוע, אז אנחנו יכולים לתלות שמי השופכים לא ימשיכו הלאה לכיוון רשות הרבים, אלא הם ייבלעו באותם ארבע אמות. נקרא את הסעיף בפנים. אומר השולחן ערוך, ביב שמכוסה דלת אמות במשך רשות הרבים, ויש בו דלת על דלת. ביב, חפירה, חריץ, באדמה, בקרקע, ששופכים לתוכו את מי השופכים. קצה של הביב נמצא בחצר, והמשך הביב נמשך לרשות הרבים. האם מותר לשפוך לתוך אותו ביב, לתוך אותו קצה שנמצא בחצר, את מי השופכים בשבת? אומר השולחן ערוך, אם הוא מכוסה דלת אמות במשך, אם הדלת אמות הסמוכות לחצר מכוסות, אותו מקום מובדל מרשות הרבים ומוגדר כמוקו עם פטור, ומותר לשפוך לתוכו את מי השופכים, כמו שלמדנו בסעיף הקודם, סעתיים של מי שופכים, זה שירו חז"ל, שזה השיעור שאדם משתמש במשך היום, ראויות להיבלע בקרקע של דלת אמות על דלת אמות, ולכן מותר לשפוך. אפילו על פי אביב, לא רק אם הוא שופך את מי השופכים לחצר ומאליהם הם נכנסים לביב. גם מותר לו לשפוך לאדיה לתוך פי אביב שנמצא בחצר. ואפילו בימות החמה, אף על פי שבימות החמה אדם מקפיד על ניקיון החצר, מותר? כי יש היגיון גדול לתלות שאותם מי שופכים יספגו בארבע אמות הסמוכות לחצר, הם לא ימשיכו הלאה לכיוון רשות הרבים. אף על פי שהמים יוצאים מיד, מידו לחוץ, ובלבד שלא יהיה סילון של עץ שאין המים ראויים לבלוע, אבל אם עשוי כן רצפה של אבנים מבליעים שורי. אם מדובר בחריץ שמצופה בעצים שלא בולעים, אז ודאי שהמים לא ייבלעו שם אלא ימשיכו לחוץ, לעבר רשות הרבים. מדובר שאותם 400 מכוסים בחומרים כאלה שבולעים, ואז סביר להניח שהמים ייבלעו באותם 400. הרמב״ם חולק. לפי הרמב״ם אסור לשפוך לתוך הביב, גם אם מדובר בביב שבוודאי המים ייבלעו בהתר. נקרא את דברי השולחן ערוך.
ולהרמב״ם אפילו היה אורך הביב והצינור מאמה, לא ישפוך על פיו בימות החמה. לפי הרמב״ם, גם אם אורך הביב בתוך החצר הוא מאמה, כך שכאשר הוא שופך בתוך החצר, ודאי שהמים יבלעו בתוך החצר ולא ימשיכו הלאה. הביב הוא ארוך מאוד. יש מאמה בחצר ויש גם מאמה שממשיכים הלאה לרשות הרבים. והוא שופך במאמה שבחצר. הם בוודאי יבלעו בחצר. בכל זאת לשפוך להדיה לתוך הביב שהוא נמשך גם לרשות הרבים אסור. מותר לשפוך לחצר ומאליהם הם נשפכים לתוך הביב. אבל לשפוך להדיה לתוך הביב, הדין הוא שאסור. ולהרמב״ם, אפילו היה אורך הביב הוא הצינור מהאמה, לא ישפוך על פיו בימות החמה, אלא שופך חוץ לביב, והם יורדים לביב. זה לא מכוחו באופן ישיר, אלא מעצמם הם מתגלגלים לביב. ואז גם כאשר הם נמשכים לחלק שבביב שברשות הרבים, הוא לא עשה את זה, זה לא מכוחו ממש, ולכן מותר. ממשיך השולחן אורך בסעיף ג' את המשך דברי הרמב״ם. במה דבורים אמורים שהמים יוצאים לרשות הרבים? באיזה ביב אסר הרמב״ם לשפוך לתוכו? מחשש שמא המים יצאו לרשות הרבים רק כאשר המשכו של הביב הוא נמשך לרשות הרבים. אבל אם היו יוצאים לקרמליס מותר לשפוך על פי הביב, אפילו בימות החמה. אם הביב ממשיך ויוצא לא לרשות הרבים אלא לקרמליס, מותר לשפוך לתוכו אפילו להדיה. מה יקרה? המים מהשופכים יימשכו לעבר החוץ. בחוץ זה קרמליס. קרמליס בלאו הכי זה רק איסור דרבונון. חז"ל לא גזרו על קרמליס. מה זה נפקים? הנה לדידן אומר המשנה ברורה. אנחנו לא פוסקים כמו הרמב״ם. אנחנו פוסקים כמו השיטה הראשונה. שכאשר יש ארבע אמות מכוסות, מותר לשפוך אפילו להדיה לתוך הביב. אז לדידן, מה נפקים? הנה, אם המשך הביב יוצא לרשות הרבים או לקרמליס, אומר המשנה ברורה, גם לדידן יש נפקים הנה. באופן שאותם ארבע אמות הן לא ראויות לבלוע, הן מצופים בעצים. אז אם המשכו של הביב לרשות הרבים, אסור לשפוך להדיה לתוך אותו הביב. אבל אם הביב ממשיך לקרמליס, מותר? ויש אומרים דאין חילוק בין קרמליס לרשות הרבים. אותם יש אומרים מחמירים וסוברים שקרמליס חמורה כמו רשות הרבים. כאשר אנחנו אוסרים לשפוך לתוך הביב כאשר המשכו נמשך לרשות הרבים, נאסור גם לשפוך לתוך הביב כאשר הוא נמשך לקרמליס. מה נפקימין אלה דידן? אומר המשנה ברורה, נפקימין אלה דידן באופן כזה שהביב לא ראוי לקלוט, באופן שהביב לא מכוסה, באופן של חצר קטנה. לפי אותם יש אומרים, אסור לשפוך מי שופכים לחצר קטנה, גם כאשר היא סמוכה לקרמליס. לפי אותם יש אומרים, אסור לשפוך לתוך ביב, כאשר הארבע אמות שלו אינה מכוסות, גם כאשר הוא ממשיך לא לרשות הרבים, אלא לקרמליס. אבל דווקא קרמליס שהיא תוך העיר, דמיכלך ברשות הרבים מעצמו, אפילו בזמן הזה דלייסלון רשו סורבים. באיזה קרמליס מחמירים אותם יש אומרים? רק בקרמליס שנמצאת בתוך העיר. קרמליס שנמצאת בתוך העיר, אנשים יחליפו בינה לבין רשו סורבים. אפילו בזמן הזה שאין לנו רשו סורבים גמור. אבל קרמליס שהיא מחוץ לעיר, או חצר שאינה מעורבת, אם הביב ממשיך הלאה, לא לרשו סורבים, לא לקרמליס, אלא לחצר שאינה מעורבת, שהאיסור הוא רק מדרבונון להוציא מחצר אחת לשנייה, אז באופן כזה, מותר לשפוך לתוך אותו ביב. מותר לשפוך סעתיים של מים לתוך חצר שאין בה דלת על דלת, אם היא סמוכה לא לרשו סורבים, אלא לחצר שאינה מעורבת. מה יקרה? הוא יכוון שהמים יצאו לחצר השנייה, הוא יעבור רק על איסור דרבונון, לא יותר מזה. ובעיר המוקפת חומה ולא ירבו בה, כחצר שאינה מעורבת דומי. זה כמו חצר שאינה מעורבת. ואם הצינור למעלה מעשרה, שעוברים המים דרך מקום פטור לקרמליס, יש להקל. יש להקל אפילו לשפוך לתוך החצר, כי גם אם הם בסוף יגיעו לקרמליס המים, הם עוברים דרך מקום פטור. אז באופן כזה,
מותר לשפוך לתוך אותו צינור גם אם לא נתקיימו תנאי היתר.